אני לא מאמין. שלום עליכם. מה נשמע? תשמע, אני תקוע פה שעה וחצי, אתה אולי נוסע לנתניה? וואו, אני לא מאמין, יש אלפי אנשים מחכים לך בנתניה ואתה פה אני עכשיו? רוצה לנסוע איתך? בוא אני אקח אותך. איזה ניסים פה. מה אתה עושה פה? יש לך אלפי אנשים בנתניה. אני תקוע פה כבר שעה וחצי. וואו, עוד שעה וחצי הופעה. ניסע. יוני, סע. סע. מאוחר, סע. רגע, מי זה? ישי! ישי? מה אתה אני עושה לא פה? מאמין. מה אתה עושה פה? אני מחכה כבר שעה, אני רוצה להגיע להופעה. לא מאמין, גם... והכל פקוק והנהג לא הגיע. גם היית פה, אז בוא, אנחנו נוסעים, כן, יאללה. בוא. חברים יקרים, אני מזמין את כולכם לבוא להופעה. אני ביחד עם ישי ריבו, הבמה אחת בנתניה. ישי, אמת? והאמת גדול. שזה קורה ביום שלישי ואתם חייבים להגיע. האמת, אמת. ושמחת בחגיך. יוני, שים קצת מוזיקה. בואי שוב המאיים מתחת השמיים אמא בוירה ולשם בוירה עם ישראל חי ליילו בואי שוב המאיים מתחת השמיים אמא בוירה ולשם בוירה